היום הזה שאת רואה את כל החברים שלך, זה נראה לך היום הכי מאושר בחיים שלך, עד שאת רואה גם את המורים, את השיעורים ואת המבחנים. היי נשים, מה קורה? זה צ'ופם, אני מיכל. היום אני אעשה לכם סרטון חזרה לבית ספר, בעצם מה לשים בתיק ליום הראשון לבית ספר. כן, כמו שאתם יודעים, אני סיימתי בית ספר מלפני מיליון שנה. טוב, אני לא אגזים, מלפני שנה. אני אראה לכם כל מיני, בעצם הטיפים שלי, מה כדאי לכם לשים בתוך התיק, כדי שהוא יהיה כמה שיותר קליל וכמה שיותר נוח ליום הראשון, כי ביום הראשון אתם תכלס לא צריכים כלום. למה? כי פשוט לא לומדים, וגם אם אומרים לכם שלומדים ביום הראשון, בדרך כלל בסוף זה לא מתבצע ולא לומדים, אז אל תביאו יותר מדי דברים. אז זה התיק, אופס, זה התיק של ג'אן ספורט, תיק בית ספר, כן, הרבה ילדים אוהבים ללכת איתו, זה של אחותי סיוון, והוא בצבע שחור כזה יפה, בקיצור, אז מה בעצם אני ממליצה לכם לשים בתיק? נפתח. דבר ראשון, רצוי שתשימו את היומן הבית ספרי שלכם, כדי שתוכלו לכתוב את כל מה שהמורות אומרות, אם זה מה צריך לקנות, מה צריך להביא לשיעור הבא, מה המערכת הבית ספרית שלכם, וכן, בעצם כל דבר שהמורה תגיד לכם לכתוב. וכדי שלא יהיה לכם משעמם בשיעורים, אתם יכולים לשים גם מדבקות, אם זה יום הולדת, יש פה גם הגשת עבודה, וכן, טיול, בעצם להדביק בכל יום מה שצריך, זה לגמרי יכול לעזור לכם. מחברת שורה רגילה גדולה. ממליצה לכם מחברות גדולות, זה הרבה יותר נוח, זה הרבה יותר קרי, זה יותר קטנה, זה נגמר מהר, זה בקיצור גדולה, לכו על זה. ממליצה לכם להביא מחברת אחת ליום הראשון למקרה שתלמדו, ועוד מחברת למקרה שתלמדו מתמטיקה, אז כמובן משובצת, כדי שתוכלו בעצם לעשות מלא מלא תרגילים. וביום הראשון המורים בדרך כלל אוהבים לחלק המון דפים שכתוב בהם, אם זה ציוד, אם זה סתם דברים עליהם, דברים על השיעורים, דברים בקיצור. אז בעצם תביאו קלסר שבו תשימו בעצם את כל הדפים, שפה יש לכם שמרדף לשים את הדפים, או שאם אתם רוצים אתם יכולים גם לשים בניילונים את הדפים שהביאו לכם. זה בעצם הרבה יותר מאורגן, וזה גם שומר על הדפים. ובתא הקטן, כמובן, איך לא, מה אני אשים? את הקלמר. אז כן, זה קלמר של ג'אן ספורט, של אחותי, אל תשאלו. אז כדי שלא יהיה לכם כבד, כמו שאמרתי לכם, כי ביום הראשון תכלס אתם לא צריכים את כל הקלמר, אז פשוט תשימו רק כמה דברים קטנים. מרקרים, להדגיש כל דבר שנראה לכם חשוב. את עיפרון חודים, מחק, וזהו. וכן, זה הכל. אז מקווה שעזרתי לכם ושנהנתם מהסרטון. אני מקווה שיהיה לכם יום ראשון לבית ספר נפלא. ושתזכרו, זה רק בית ספר. זה יעבור בסופו של דבר. אני עברתי את זה, ברוך השם. בהצלחה שלכם!